ירי לעבר בתים, כלי רכב ואיומים ישירים ומרומזים. בזמן שארגוני הפשיעה בכל רחבי הארץ מוציאים כמעט באין מפריע את תוכניותיהם הנפשעות אל הפועל, במערכת אכיפת החוק מודאגים מהיכולת שלהם להשפיע על הבחירות המתקרבות ברשויות המקומיות. כולם רוטפים פצע כסף, אבל, והאבל הוא גדול, הזנחה של עשרות שנים של ממשלות ישראל לדורותיהן הולידו עוני, הולידו פערים עצומים בין החברה היהודית לחברה הערבית, בחינוך, בתכנון ובנייה, בבנייה בלתי חוקית, ובאזורי תעשייה, בתעסוקה, וזה הוליד עוני, ועוני מוליד פשיעה, זה 1+1=2. כתבנו רועי שרון פרסם אתמול שבדיון המיוחד שקיים ראש הממשלה בנושא הפשיעה בחברה הערבית, סימנו נציגי השבק בין 15 ל-20 רשויות מקומיות שבהן יש איומים על מועמדים, עד לכדי חשש לפגיעה בחופש הבחירה מצד ארגוני הפשע. הערב אנחנו חושפים את מפת הרשויות והמועמדים המאוימים, 20 מועמדים ב-17 רשויות מקומיות שונות. המועמדים המאוימים מגיעים ברובם הגדול מצפון הארץ. ויסם עומר, ראש מועצת טובא זנגריה, ששני בניו שרדו ניסיון חיסול וירי בוצע לעבר ביתו. חתם ערף, ראש מועצת מעיליה. שדי שווירי, ראש מועצת כפר יסיף, שרק בימים האחרונים הוגש כתב אישום נגד אדם שתקף אותו באמצעות מוט ברזל. ויסם נבואני, ראש מועצת ג'וליס, שירי בוצע לעבר ביתו לפני כשנה. סוהל מלחם, ראש מועצת ג'דיידה מקר, שכבר לפני 4 שנים נפצע מאבטחו האישי, מירי לעבר הבית. סלח ריאן, ראש מועצת קבול, ספואת אבוריה, ראש עיריית סכנין, שעל ביתו ומכוניתו בוצע ירי לפני כמעט 3 שנים. מזן אדאווי, ראש מועצת אורען, יישוב שהיה שרוי בסכסוך מתמשך, שגרר גם מעשי רצח סביב הבחירות הקודמות. מוסאב דוחן, מועמד לראשות עיריית נצרת, שמאוים וקרוביו מפנים אצבע מאשימה לראש העיר המכהן. מאיר חלילה, ראש מועצת יפיע, שירי בוצע לעבר ביתו, וגם מועמד לראשות מועצת יפיע, חוסן חטיב, שמאוים כנראה על רקע סכסוך עסקי. עוד ברשימה, ראש מועצת שיבלי אום אל רנה, מוניר שיבלי, שספג ירי לעבר הבית והרכב שלו, והמועמד לראשות המועצה, חתם שיבלי, שרק בסוף השבוע האחרון בוצע ירי לעבר רכבו. לא הגיוני שמעמד לראשות מועצה של שני כפרים צריך כל היום להסתכל ימינה, שמאלה, לפני שהוא יוצא לאוטו, בודק את האוטו, כל היום בפחד, מחליף מרכב לרכב. איפה אנחנו נמצאים? בשיקגו? במשולש, עבד אלבסת סלאמה, ראש עיריית קלנסווה, שמאוים בשל מחלוקת קרקעות, שועה מנסור, ראש עיריית טייבה, שירי בוצע לעבר ביתו, ודרויש רבי, ראש מועצת ג'לג'וליה, שקליעים חדרו גם לבית שלו. אני לפני 5 חודשים ירו לי לבית לאחר שהרסתי לבן אבלה מבנה ציבור, מבנה שניסה להשתלט על שטח ציבורי. אחרי שירו לי לבית, השבק והמשטרה הצמידו לי הבטחה 24/7. בנגב, עטה אבו מדם, ראש עיריית רעת, שאוים באמצעות יריות והנחת רימון. עומר אבורגייק, ראש מועצת אל שבע, שמאוים סביב מכרז לאיסוף אשפה ביישוב. וסלם אל עטרש, ראש המועצה האזורית אל קסום, שאלמונים פרצו ללשכתו והשחיתו אותה. לצד הרשימה הזו, במשטרה שמאבטחת את נבחרי הציבור המאוימים, מוגדרים נכון להיום 31 ראשי רשויות וסגנים כמאוימים בדרגות שונות, 26 מהם ברשויות ערביות, 5 הנוספים ברשויות יהודיות או מעורבות.